אנחנו חייבים לדבר על זה רגע. תקופת החגים בפתח. חנוכה, קריסמס, נובגוד. ולפני שכולנו נכנסים לטירוף של חיפוש המתנות לילדים, תראו את הסרט הזה עד הסוף. אדם, יש לי שאלה. אתה זוכר אולי, גם לאיתן, אתם זוכרים אולי איזה מתנה קיבלתם לנובגוד שנה שעברה? לא. לא, כלום? לא? אוקיי, יש לי עוד שאלה. אתם זוכרים איזושהי חופשה או אטרקציה משפחתית שעשינו בשנה האחרונה? כן, נסענו לרודוס, התגלצתי במגרצ'ה ולא יכלנו להפסיק עד שפספסנו את הארוחת ערב. נכון, התגלשנו כל כך הרבה, לא רציתם ללכת שהיה כל כך כיף, שכמעט פספסנו את הארוחת ערב.